טוב, הנה כאן תראו, אמא שלי עכשיו, מלפני איזה יומיים, 3 אפילו, היא קנתה לי ציוד לבית ספר, היא קנתה לי תיק כזה של מיינקראפט. נכון, זה יפה. הנה כאן יש לי גם את הבקבוק, זה בקבוק כחול כזה ירוק, תגידו לי אם זה יפה. והנה כאן הקלמר, הנה תראו מה יש לי. כאן הטרושים, הנה, וכאן יש בתלמר הזה 3 תאים, והנה כאן, רק שתדעו, את זה אפשר לקנות מזה, אני לא זוכר, נראה, אבל רק שתדעו שהעיפרון הזה לא נגמר לעולם. ותראו מה עוד, זה כזה מחק שאפשר ככה, הנה, ללחוץ, והנה אני אראה לכם אותה. הנה כאן יש את העפרונות, יש לי כאן מלא עפרונות, נכון הם יפים? טוב, אני סיימתי את הסרטון להיום, יאללה ביי יוש.